שלום ילדים יקרים, יחזקאל הנביא, פרק בייס. פה הקדוש ברוך הוא מחזק את יחזקאל כדי שיוכל לקבל נבואה. הקדוש ברוך הוא שולח את יחזקאל להגיד נבואה על אנשי ירושלים שמורדים בקדוש ברוך הוא והשתרשו בחטא שלהם, כבר היו רגילים בחטא, אפילו שקשה להם לחזור בתשובה, נאמרת להם הנבואה כדי שלא ייתנו, שלא יזהירו אותם, וחיזוק ליחזקאל שלא יפחד מהם ולא יוכלו לעשות לו רע. אם יחזקאל יסרב לנבא מפחד, הוא ייראה כמו מורד כמותם, ולכן חייב לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. יחזקאל מקבל את הנבואה כתובה על מגילת ספר. בואו נראה את הדברים בפנים. פרק לא ארוך. ויאמר אלוהי הקדוש ברוך הוא אמר אל יחזקאל, בן אדום. הוא קרא ליחזקאל בן אדם כדי שלא תהיה את ה... שהוא לא יחשוב על עצמו את משהו מאוד, שהוא לא יתגאה אחרי שהוא ראה את מסי המרכבה ואת צבא השמיים, שהוא לא יחשוב לעצמו כאילו שהוא אחד המלאכים. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, בן אדום. ואין הנבואה שורה על מי שמתגאה, לכן הקדוש ברוך הוא מדבר אליו, והוא אומר לו, בן אדום, עמוד על רגליך, תקום מזה שהשתחוות אל הקדוש ברוך הוא, שלמדנו בפרק הקודם, סוף הפרק שהוא ראה את המעשה המרכבה, הוא השתחווה. תקום, אומר לו הקדוש ברוך הוא, והדבר הוא יסוך, והקדוש ברוך הוא ידבר איתו דברי נבואה. והטובוי בי רוח כאשר דיבר אליי, הרצון של הקדוש ברוך הוא שאני אקום נכנס בי, בזמן שהקדוש ברוך הוא אמר לי לקום, ותעמידני על רגלוי, וזה בעצם הרצון של השם נתן לי כוח לקום ולהתחזק, כדי שאני ראוי לשמוע את הנבואה בכלל, ואשמע איס מדבר אלוהי, ובאמת שמעתי בבהירות וקיבלתי את הנבואה שהקדוש ברוך הוא אמר לי, ויאמר אליי בן אדום, והקדוש ברוך הוא אמר לי יחזקאל, בן אדום בעצם תהיה ענב, שולח אני או ישחו, אתה תהיה השליח של הקדוש ברוך הוא אל בני ישראל, אל אלה שנשארו בארץ ישראל ועדיין לא הלכו לגלות, אל גויים, אל שבטי יהודה ובנימין, כל שבט נקרא גוי, ושני השבטים ביחד נקראים גויים, המורדים, המורדים אשר מורדו בי, הם לא רצו לקיים את מצוות התורה והחוקות שלי, ומעבדו לאלוהים אחרים, אימו ואבו יסום פושו בי, הם יחד עם האבות שלהם, הם ממשיכים את המרד הזה שהאבות שלהם מרדו בקדוש ברוך הוא, ועברו על מצוות לא תעשה, עד עצם היום הזה, עד היום, והם לא מפסיקים לחטוא. והבונים, אלה שחיים עכשיו, הם נהיו יותר גרועים אפילו, יותר גרועים מהאבות שלהם, קשי פונים, הם חצופים, הם קשי פנים, הם לא מתביישים בחטא שלהם, וחזקי לב, הם חוטים במצח נחושה. אני שולח או ישרוע, הקדוש ברוך הוא אומר, אני שולח אותך יחזקאל עליהם, ותדע אל מי אתה שלוח, תדע להביא את דבר השם, ואומר אותו עליהם, ותגיד להם בתוקף ובחוזקה, תגיד להם חדק, כל יאמר אדוני אלוהים, כך אמר הקדוש ברוך הוא, שהוא מושל בעולם, והוא שופט את בני האדם, ויש דין ויש דיין, והימו אם ישמעו ואם יחדולו. הרצון של הקדוש ברוך הוא שתגיד להם את הדבר שלו, גם אם יקבלו ממך את דבר השם, והם יפסיקו לעשות רע, וגם אם לא ישמעו בכל השם, ימשיכו לרע. כי בייס מרי אימו, הם מורדים בקודש ברוך הוא, וככה נהיה הטבע שלהם, וקשה להם לשנות את זה. אבל אף על פי כן, תאמר להם את הנבואה, כדי שלא תהיה להם אחר כך טענה, שאם בעצם היה בא אליהם נביא, הם היו שומעים בקולו, שלא יגידו אחר כך, הנה נביא הגיע, ויודו כי נביא או יובס ויחום, שידעו שנביא הגיע והוא יתרה בהם והוא יזהיר אותם, קרא להם לחזור בתשובה ולא קיבלו את הדברים שלו. ואתו יחזקאל תעשה את השליחות שלי לדבר איתם, אפילו שלא ישמעו בקולך, בן אדום תהיה ענב, אל תירא מהם, אל תפחד שהם יזיקו לך, ומדבריהם אל תירא, אל תפחד מהאיומים שיאיימו עליך, כי סורבים, כי סורבים בעצם בסלונים או יסוך, אפילו שהם ירצו לסרב ולמרוד, סלונים זה למרוד בך ולעקוץ אותך, ואל הקרבים אתה יושב, אבל מי שירצו להרוג אותך בהקיצת הקרב שתמיד הורגת, מדבריהם אל תירום, מפניהם אל תיחוס, אל תפחד בדברים שלהם, ואל תפחד להגיד להם את הנבואה הזאת, את הנבואה שלך, אל תפחד מהם, ואל תירתם ולהגיד אותם, כי בייס מרי אימו, בטבע שלהם כבר הם מורדים ויאימו עליך, אבל הם לא יגעו בך, אין לך מה לפחד. ודיברתו אז דבוראי עליהם, תגיד להם את כל הדברים של הקדוש ברוך הוא, אם ישמעו ואם יחדולו, גם אם ישמעו בקולך, וגם אם לא ירצו לשמוע בדבר השם, כי מרי אימו, כי קשה להם לשנות את הטבע שלהם ולהפסיק למרות בשם. ואתו בן אדום ואתה, שוב הקדוש ברוך הוא מצווה את יחזקאל ומחזק אותו ללכת בשליחות שלו, שמע את אשר אני מדבר אליך, תשמע את הנבואה ותעשה כמצוותי, אל תהי מרי, אל תימנע מלעשות את השליחות שלי, כי אם אתה תימנע, זה נקרא שגם אתה מרי, גם אתה מורד בי, כבייס אמרי, כמו שעם ישראל שמורדים בי. פצי פיחו ואיכוי לסע שאני נועשה ללכו. זה ממין משל כזה, הכוונה, תקבל, תפתח את הפשחה, תפתח ובעצם תכין אותה היטב, ותעשה מה שאני אומר לך, מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך. בוא ערה, והנה יוד שלוחו אליי, יחזקאל ראה, והנה כף היד שלוחה כאילו, כמו כאילו כף יד שלוחה אליו, והנה בוי מגיל הספר, וביד הזה
כביכול, אנחנו לא מבינים מה זה, זה רק משל, כתוב דבר הקודש ברוך הוא, הקודש ברוך הוא נתן לו ספר, והיפרוי סוי סולפוני, והיד הזאת, השלוחה הזאת, פתחה את המגילה לנגד עיניי, וראיתי, והיא כסובו פונים ואוכל, המגילה כתובה בשני הצדדים, מלפנים, בעצם המעשים הרעים שעשו, ומאחור, הפורענות שתבוא עליהם, וחוסו ואיליהו, וכתוב בה, בעצם קינים, דברי קינות, ואגה, דברי יללות, בכי, והיא, דברי מספד ובכי, והכוונה שכתובה בפורענות שתבוא על עם ישראל ועל יהודה ובנימין, אם חז וחילה לא יחזרו בתשובה. זה בעצם הנבואה שהקדוש ברוך הוא נתן ליחזקאל הנביא שיגיד את זה. ועד כאן פרק הקצר, פרק ב' ופרק ג' נלמד שיחזקאל עומד ומבין את דברי המגילה. הקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל שהוא ינבא את דברי המגילה בדיוק כמו הלשון שכתובה בה, ולא יוסיף משלו שום דבר. בואו נחכה ונראה את זה בפרק ג', להתראות בפרק ג'.